ראשון למצד העונה בוגרים נשים. שרון סגנו תשובה דיאנה וייסמן, ריטה פודורלו, קריסטינה בונושבה, אלכסנדרה לוקאשי, שני דניאל, אנסטסיה קירילוב. המקצה הראשון למצד 400 בוגרים נשים. שימו לב, נציגי אגודות קדטיות, אטלטי דרום תל אביב, מקום שלישי בליגת טורקים קדטיות. מקום השני, רוני אחי נצרת, ובמקום הראשון, מכבי תל אביב, ליגת טורקים קדטיות. נא לשלוח נציגות בבקשה. תראו על השור לאחרונה של הענפים האחרונים, ונמצאת 400 בוגרים. בשביל מספר 6, אלכסנדרה לוקאשי,